חברים, כאן אומר בעוד סרטון אדיר. היום זה החלק השני מהחופשה המשפחתית שלי ושל המשפחה שלי באילת. החלק הראשון היה מהשדה תעופה, מהטיסה ולא עוד הרבה. החלק הזה יהיה מהופעות יום העצמאות, שלפי מה שאני יודע זה עומר חזן ואביב גפן, ויאללה ביי. ואני כאן עם חולצה ממש יפה לדעתי, ובגד ים, וכפכפים והכל. ועכשיו אנחנו רוצים, והנה יש כאן מראה, עוד מראה. היי, יש פה שלושה עומר. שלום. שלום, שלום. אז יאללה, ביי.